מקרים היינו מגיעים ולא מוצאים את הבן אדם ומתשאלים ולוקחים מישהו אחר, קרוב משפחה, מישהו עם שם דומה, משהו ב... משהו ב גם הוא אחמד, בוא נביא אותו. כפות, בעיתות קטנות, כל אחד בתורו, נותן לו איזה ככה ברכייה. כל הציר שיגיע ייתנו לו מכות, וכל אחד שילוו אותו למעצר יקבל מכות בדרך, שזה שקר גמור, זה לא... זה דברים שמאוד מקוממים אותי לשמוע, כי אני הייתי זה שנביא אותו למעצר, אני הייתי זה שנמצא איתו ברכב. אז איך אתה אומר לי שאני נתתי מכות להציר שהגיע כפות? איך אתה אומר לי שאני התעללתי במישהו כשהוא בדרך למעצר? מסרנו אותם חבולים לידי החטיבה, לידי השבק. זה עיוות מוחלט של המציאות. אתה מדבר על דברים שלא קרו מעולם. אתה צריך להיות השליט של הבית הזה, ולכמה שעות שאתה שם, הכל שלך, כולל אוכל, כולל מים. זאת אומרת, מאוד המרחב הזה שהוא שלו, הופך להיות גם המרחב שלך. וככה המרחק בין לקחת משהו שהוא שלו, ואתה רוצה שהוא יהיה שלך, הוא די קטן. אין מה לדבר על אוכל ומים ושום דבר, לא נגענו שם. גם מבחינה אתית, גם מבחינה מוסרית וגם מקצועית, לא עשינו דברים כאלה. באנו לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות, לתפוס את הבן אדם שצריך, וזה הכל. כולם יודעים איך להתנהג, כולם יודעים שאתה נכנס לבית, לא נוגע בכלום. זה פשוט שקר גמור, עוד מדובר על היוש. אני אקח את זה קיצוני, בלבנון, שזו סיטואציה הרבה יותר קשה. אתה לא יודע עוד כמה זמן תהיה שם. אנחנו נמצאים בתוך בית, והמפקד, המ"פ, אני הייתי בחוליה של המ"פ שם, ואנחנו ישבנו במטבח, אגב, זה המקום שלנו, על הרצפה, אין רעיתים, אין שום דבר. אבל הגענו למצב של ממש, יש חבר'ה רעבים, והמפה אומר, לא נוגעים פה בשום דבר במטבח, וזה לבנון. אתה רוצה להגיד לי שאנחנו נכנסים למטבח ואוכלים, מה יש לנו לחפש שם? חייב להגיד לך, בפעם הראשונה שראיתי את אותם עדויות, זה צובט בלב. הסיפור שאתה מספר והצוות שאתה מדבר, זה לא הצוות שלי וזה לא הצוות שלך. אני באתי לפה להגיד דבר ברור. אני הייתי בצוות של אבנר, הייתי איתו, ואנחנו במציאות המורכבת הזאת התנהגנו ברמות המוסר הכי גבוהות שאפשר. ארגון שמתיימר לעסוק במוסר, ובמיוחד במוסר של חיילי צה"ל, חייב להיות מדויק. אסור לו להחסיר, אסור לו להוסיף, ובמיוחד אסור לו להוות, לסלף או לשקר. ברגע שהקו הזה נחצה, יש לנו חובה, לאזרחים, ללוחמים, לערער על הלגיטימיות של הארגון ועל העדויות שברומם אנונימיות בתוך האתר שלי. Vegan is a surprise you that there are also are Israeli soldiers that are doing horrible things. מותר לבקר, אסור לשקר.